אחד. קרוב, אפשר לדעת. קרוב, הלאה, ותנועה! יד! תן לי ליטור, הלאה, ליטור! לך! אתה היה עבר, רגל שמאל! עוד פעם, הלאה, קרן, הלאה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יובל! לך לשם, תעשה תנועה קרוב, הלאה. תנועה קרוב. יד אחת. יד אחת. הלאה, ו... ראית? יש! יפה מאוד! הלאה, מצוין! מה קרה לאייל שם? מה קרה לאייל? הוא תופס שם משהו ביד. הוא לא חובש, יש לו רק קרח וספרי. אבא שלו, אבא שלו. מה לעשות? רגל שמאל, רגל שמאל! ו! ו! לא להסתכל!